שלום, אורות, עמוד קוף בית המעלות באמצע עמוד המעלות והמורדות הפרטיות הדרושות לחליפות המצבים הזאת הינן גם הן סיבות נכונות ולפעמים גם תולדות הנאמנות לזרמי חיים כבירים במציאות ובפעולה שראשיתם ניכרת בחיי החברה הכוללת והשפעתם הולכת ושופעת עד למעמקי חיי היחיד היותר פנימיים. אם כן, שני הכוחות העצומים הראשיים שמעצבים את ההיסטוריה האנושית של הכלל ושל הפרט הם האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. האידאה האלוקית במילים פשוטות זה אמונה, עולמו הפנימי של האדם, ואידאה לאומית במילים פשוטות זה סדר החיים החברתי. כאדם חי עם אנשים, איך הוא מסתדר איתם? זה מעצב את פני היחיד ואת פני האומה. הצד, זה מה שכתוב בשמונה שורות, תשע שורות ראשונות. ואם נבוא, הצד האלוקי, האידאה האלוקית, היא יותר שכל, דעה, והצד הלאומי יותר רגש. שכל זה כוח פועל, רגש זה כוח נפעל. שכל זה כוח עליון, רגש זה כוח תחתון. שכל זה כוח מופשט, רגש זה כוח חיים. אבל לפעמים זה מתחלף. ויש תחתונים למעלה ועליונים למטה. כי הרגש הלאומי הוא צריך להיות מוקרן על ידי הדעה האלוקית. לאור הדעה האלוקית, לאור האמונה העליונה, מעצבים את חיי החברה. מתוך אמונה בשם ודביקות בשם, יש דביקות במידותיו. ככה זה צריך להיות.
מתוך השמש יש הירח. אבל לפעמים זה מתחלף. שהצד האלוקי הוא רגש, הוא קולט, הוא נפעל, והצד הלאומי, הידיעה הלאומית, היא הופכת לדעת. זה יכול לקרות. למה זה קורה, הדבר הזה, המצב הבלתי נורמלי, שהירח הוא המאור הגדול, השמש, שמש, הוא מאור קטן. זה קורה המעלות והמורדות הפרטיות, זה נובע ממעלות ומורדות, עליות וירידות פרטיות אצל האדם, פרטיות. זאת אומרת, האדם הזה הוא לא בנוי ככה. מה נעשה? למה הוא לא ככה? הוא לא ככה. האדם הוא לא תמיד בתכלית השלמות. אז לפעמים יש מעלות ומורדות. יש מעלות תחתונים למעלה ומורדות עליונים למטה. הפרטיות. כך הוא זה האדם. הדרושות לחליפת המצבים הזאת. חליפת המצבים, השינוי הזה, נגרם בגלל מעלות מורדות שבאדם, הינם גם הן סיבות נכונות. כלומר, לפי המצב של האדם הזה, זה מה שיש, מה נעשה? בספר התניא הוא אומר, יש אנשים עם שכל בלי רגש. ככה הם. הוא לא מאשים. זה נשמות כאלה. ויש אנשים עם רגש בלי שכל. ככה הם. זה נשמות כאלה. זה הפסיכולוגיה האלוקית שלו. על סודות הנשמות. ויש כאלה. הם גם לא שכל ולא רגש. ככה הם. אז מסכנים אלה. לא. יש אמונה בשם. אמונה בשם זה לא... זה נחלת כל אדם. הוא לא אבוד. אבל הוא לא... כמו שאדם אומר בעברית מדוברת. אני לא מרגיש את השם. בסדר, הוא לא מרגיש. ואחד אומר, אני לא מבין, אני לא מבין. בסדר, לא מבין. אבל הוא מאמין, הוא מקושר. אז יש סיבות. לפעמים, הוא אומר בלתניא, זה עניין של נשמות. אנחנו יכולים להוסיף, לפעמים זה עניין של חינוך. ככה חונך. לפעמים זה עקב אירועים טובים, לא טובים. זה לא הנושא שלנו. הוא אומר שהחלופה הזאת,
מחליפות המצבים, זה לא קורה סתם במקרה. יש לזה סיבות נכונות, אמיתיות, שגורמות לדבר הזה. אפשר לתקן, אפשר לתקן. זה לא הנושא שלנו. הוא מתאר מה שקורה. במין האנושי, הפרק שלנו זה לא על עם ישראל, באדם. פרק ב' בעם ישראל. עם ישראל זה מהפכה שאי אפשר לתאר בכל מה שיש בפרק א', שנקראת אברהם אבינו. אז המעלות המורדות הפרטיות הם גם סיבות שגורמות לזה, הם גם סיבות אמיתיות. למה זה קרה הדבר הזה? יש שני הסברים אמיתיים. הסבר ראשון זה מורדות, מעלות מורדות פרטיות, ויש עוד הסבר, ולפעמים גם תולדות נאמנות, תוצאות חזקות לזרמי חיים כבירים. זה בחברה זרמים עצומים שחורשים את העם, את העולם, וכמובן הם פועלים על היחיד. אז הסיבה של התהפוכה הזאת יכולה להיות אישית, יכולה להיות חברתית. אבל אם היא חברתית, מה זה נוגע לי? זה נוגע לך כי זה כביר, זה זרמי חיים כבירים שאתה לא יכול להתעלם. אתה לא יכול להתעלם משטויות שאדם אחד אומר באפגניסטן. אתה לא יכול להתעלם ממה שקורה באמריקה, התרבות של אמריקה, השקפת עולם של אמריקה. היא שוטפת את כל בני כדור הארץ באופן מודע או לא מודע. אתה נסחף, וגם אירופה, וגם ערבים לא, הם לא, הם לא על רמה של השפעה אידיאולוגית היום. פעם כן, ודאי, בזמן הרמב״ם, איזה גאונים היו שם, עצומים, אבל לא היום. אבל אמריקה, אתה לא יכול להתעלם. היה אחד, שכחתי שמו, יועץ של הקיסר נפוליאון השלישי, שהיה נכדו של נפוליאון, אבל היה אדם חיוור, ללא כוח מנהיגות, ללא עוצמה אישית, היה אדם רק רוחי. היועץ שלו אמר לו, תשמע, צרפת רוצה לכבוש את כל העולם, זה לא מציאות, אפילו נפוליאון לא הצליח, אצלך אין אפילו אהבה מילה. יש רעיון, נקים בתי ספר חינם צרפתים בכל הארצות, וילדים ילמדו שם ויהפכו לצרפתים. הנה חשבון,
כל בתי הספר האלה, זה עולה 8 שנות מלחמה. ואחר כך זה נשאר. חוסך כסף. וגם אתה סימפטי. אז הצרפתים הקימו בתי ספר במדינות ערב, במטרה להפוך את הערבים לצרפתים. הם לא יודעים מה זה ערבים. מה? עכשיו הם יודעים. הקימו בתי ספר בלבנון. בלבנון מדברים בצרפתית או משהו כזה. הקימו במצרים. הרבה יהודים למדו. אליאנס. למדו במצרים, בבתי הספר של הצרפתים, ורכשו תרבות גבוהה מאוד לעומת הערבים. גם בפרס. טוב, אני לא נכנס עכשיו האם זה הצליח, לא הצליח. אבל האמריקאים עושים את זה בלי להשקיע אגורה אחת. העולם עובר אמריקניזציה חזקה מאוד. אחרי מלחמת העולם השנייה אמר הפילוסוף ברטרנד רסל לנשיא ארצות הברית רוזוולט, תכבוש כל העולם. אז יהיה עולם נורמלי, אמריקאי נורמלי. יש לך פצצה גרעינית. אתה לא צריך לזרוק אותה. אתה צריך לאיים. ויהיה לנו פן אמריקן. הכל יהיה אמריקה. במקום כל המטורפים האלה על בני כדור הארץ. הוא לא קיבל את ההצעה. מה, הוא ייכנס למלחמות וכל העולם? זה בשביל פילוסוף, שיש לו זמן פנוי ויש לו החיטים צי כזה. אבל הם כובשים כל העולם. השירים, הספרים, התרבות, הרעיונות, המחשבות. בלי מאמץ, בלי להשקיע אגורה. כי זה זרמים, זרמי חיים כבירים. זרמי החיים הכבירים, הם משפיעים על האדם. לטוב או לרע. נגיד, זרם כביר במערב, כפירה. וזה פגע בנו. המון יהודים נעשו כופרים. זה אסון האסונות. אז מה שלפעמים יש החלופות האלה, שבמקום שהלאומי ינק מן האלוקי, האלוקי יונק מן הלאומי. זה יכול לקרות אצל פלוני אלמוני מאחת משתי סיבות. או בעולמו הפנימי יש לו הרכב אחר של אישיות, או שזה תוצאה מזרמים חברתיים כבירים שגם חורשים את נפש היחיד באופן מודע או לא מודע. במציאות ובפעולה. כלומר, הזרמים האלה נמצאים במציאות, הם קיימים. אתה לא יכול להתעלם מהם, וגם הם בפעולה, הם פועלים, חורשים, חודרים. שראשיתם של הזרמים ניכר בייחוד בחיי החברה הכוללת, זה בחברה,
זה בפוליטיקה, זה בתרבות, זה בעיתון. הזרמים האלה מתהלכים. והשפעתם הולכת ושובעת עד למעמקי חיי היחיד היותר פנימיים. זה חודר לעומק הנשמה של היחיד, שנעצבת על ידי זרמים תרבותיים, השקפות עולם, חורשים וחודרים ומחלחלים בתוך נפש היחיד. תגיד, זה מפחיד. יוצא שאני מושפע על ידי החברה הסובבת. היא מכבש, נכון. אבל לנו יש פתרון, כמובן. זה לימוד התורה. לימוד התורה שבונה אצלנו עולם אחר. ולפעמים בגלל זה אומרים עלינו, אתה לא מודרני, אתה לא הגים לנו, וכן הלאה, שוללים ולא הגים. יכול להיות כל מיני דברים כאלה. שולחן ארוך, אל יפחד מן המליגים. לא מתרגשים, אבל זה נושא אחר. פה הוא מתאר מה קורה במין האנושי. נחזור, זה היה סוגריים. נחזור לענייני. מה שמעצב את פני ההיסטוריה האנושית זה שתי האידאות האלה. יש עוד, אבל אלה העיקריות. סדר החברה ועולמו הפנימי. ההכנה לרעיון האלוקי. נתחיל לדון בראשון, שהוא גם הראשון במעלה, אמרנו, עליונים למטה, עליונים למעלה, עליונים. והרעיון האלוקי, נמצאתי באיזה אופן גלוי הנסתר ישר ומעוות בכל הלבבות של האנושיות, בכל פלגותי משורתך וגוייה, ממחוללת דתות ורגשי אמונה שונים, סתרים ונימוסים המסבבים גם הם המון מעשים כבירים. כל אדם בצורה זו או אחרת הוא מאמין בשם. כל אדם, יהודי או גוי, ילד, יש לו הכנה לרעיון האלוקי. הכנה הכוונה שייכות טבעית, הכנה. זה לא הכנה במובן, תכין ארוחת ערב. הכנה זה במובן הפילוסופי. כלומר, פוטנציאל בלועזית. הילד הזה, יש לו הכנה לנגן. יש לו חוש מוזיקלי. הילד הזה לא, אין לו הכנה. חבל על הזמן. אדם יש לו הכנה לדבר. עכבר אין לו הכנה לדבר. אתה לא יכול ללמד אותו לדבר. הכנה זה פוטנציאלי. אבל צריך כמובן לעבוד כדי שיצא. יש הכנה זה נתונים התחלתיים, כן? כישרון? אפשר לקרוא לזה כישרון. מוכנות. מה? מוכנות. כישרון, מוכנות, בכוח. בכוח בפועל, בכוח.
טבע, אופי, מהות. זה אצל כל אדם. הכנה לרעיון האלוקי נמצאתי באיזה אופן? גלוי או נסתר? אבל זה גלוי. אדם אומר, כן, אלוהים, אלוהים. לפעמים הוא אומר לו, אני אתאיסט. אין לי אלוהים. אתה יש לך. תהיה בריא, לי אין. הוא לא מודע לך שיש לו הכנה. כמו שאדם לא מודע שיש לו כישרון למוזיקה, אבל יש לו. זה נמצא. למה זה נמצא? כי הנשמה היא חלק אלוקא ממעל. יש לו ניצוץ אלוקי בתוכו. אז יש לו שייכות אל הריבונו שלו. הרב קוק אומר, הכופר הכי גדול שבא מישראל הוא יותר קרוב לשם מהמאמין הכי גדול שיש אצל הגויים. זאת אומרת, ההכנה אצלנו היא בעלת עוצמה אדירה. אבל זה שייך לפרק הבא. זה מכוח אברהם אבינו. ישר או מעוות? מה זה מעוות? אלילות. עבודה זרה. עובד עבודה זרה, זה אדם עם צמאון לאל, אבל זה יוצא עקום. בכל הלבבות של האנושיות. עיין בספר מאמרי הראייה, המאמר קרבת אלוהים. שכל אדם, כל ילד בעולם יש לו נטייה כזו. עמוד 32. מה? בהמות. בהמות אין להם דבקות, נכון. הטבעיות הטהורה של נשמת האדם יכולים אנו להכיר בהבחנה עמוקה וחודרת בקטנותו של אדם בתקופת הילדות, ועוד לא נזדהמה נשמתו בזוהמת השור שבעיסה שבמומת החיים. בהבחנה מבררת רואים אנו כמה נוח הוא אז האדם לקבל רגש אלוקי, וכמה הוא מוכשר להיות מושפע לחיבת קדושה ויראת שמיים תכף משבא לכלל דעה כלשהי. על כן באו גם טובי החושבים של הפדגוגיה על ידי הכרה שהחינוך הדתי הטהור המואר בשכל טוב ומרופד ברגשות עדינים הוא החינוך היותר טבעי לאדם בילדותו. ילד קטן, לפני שבלבלו לו במוח, הוא מלא רגשות וצמאון לאל. לכן ילד צריך ללמד אותו אמונה, יראת שמיים, מידות טובות, ומה עם מתמטיקה ופיזיקה. זה יחכה. ללמוד בתלמוד מה שנקרא תלמוד תורה. אבל יהיה לכם לא מקצוע, ילמד, ילמד, לא ילמד. לא יקרה כלום. אבל כשהוא קטן, זה מה שצריך ללמד. כל בתי הספר, כל הממד, כל הישיבות התיכוניות, כל זה, זה לא המצב הטבעי. אנשים לא מבינים. הטבעי זה תלמוד תורה. הבעיה היא לא כזאת. הבעיה שמי שרוצה לשלוח ילד לתלמוד תורה, מציירים את צעדיו. מציירים את צעדיו.
משרד החינוך לא נותן. אצל החרדים כן, אצל ההומים הדתיים לא. וזה מאבקים, היה עשרות שנים על זה. כי משרד החינוך, הממלכתי דתי, יש לו השקפת עולם, שזה לא דבר נכון, תלמוד תורה. אז זה מאבקים, ואין תקציבים, ואין אישורים, וזה מלחמות, בלי סוף. אי אפשר להכריח הורים לשלוח, אבל אי אפשר גם להכריח לא לשלוח. כל זה בנוי על מה שכתוב פה, שזה משהו הכי טוב לילד, כן. אפשר לחנך לתפיסה מופשטת. א', זה לא חייב להיות מופשט. חומש זה לא מופשט. גם משנה זה לא מופשט. השור שנגח את הפרה זה לא מופשט. מגיל 15 לתלמוד, אז הוא נכנס לעולם מופשט. ילד קטן הוא לא מופשט. וגם ילד קטן אפשר להרגיל אותו למופשט. כתיבה זה מופשט. אתה כותב כיסא, אבל זה לא כיסא. אי אפשר לשבת על המילה כיסא. זה דבר מופשט. אתה לוקח כף, זה חצי כזה, סמך סגור, א' כזה, וזה כיסא. זה מופשט. אבל בגן לא מלמדים את זה. מלמדים גדול, קטן, ירוק, אדום, שזה לא מופשט. לאט לאט, בהדרגה, גם ילד קטן צריך להרגיל אותו למופשט. השור שנגח את הפרה זה לאו דווקא שור, זה לאו דווקא פרה, זה יכול להיות תרנגול, אולי זה יכול להיות אפילו אוטו. זה דוגמה וכן הלאה. ילדים, תביאו כוס מים. כוס מים, הנה יש צבע, תשפכו צבע בכוס. צבע בכוס, תשפכו צבע בכוס, צבע אדום. עכשיו תיקחו מפה עשבים, שמו בכוס. מה יהיה מחר? נראה. מחר העצב הוא אדום. ילידים, איך זה קרה? הוא לא היה אדום, עכשיו הוא אדום. אז הצבע עבר. זה מופשט. הוא נספג בפנים. לא צבעו מבפנים. אז כן אפשר. ילד קטן. זה דבר מופשט. הצבע עבר. צבע שאי אפשר למשש ולראות, עבר. הגננת יודעת לעשות את זה, אם היא רוצה. אבל זה לא הנושא שלנו. לאט לאט הילד מתעלה. ודאי ריבונו של עולם זה מופשט. שאלו את אביי ורבא כשילדים קטנים, איפה אלוהים? אחד אמר, פה! הראה את התקרה, השני יצא החוצה, פה! הראה את השמיים. זה מופשט, מה זה פה? יש תקרה פה. מה זה שמיים? לא רואים. אז אפשר להרגיל. אז זה נמצא בכל הלבבות של האנושות.
לכל פלגותיה, משפחותיה וגוייה, ללא יוצא מן הכלל. והיא מחוללת דתות, דתות שונות, יותר ישרות, פחות ישרות, כל מיני דתות, ורגשי אמונה שונים. דתות זה למעשה, והדת ניתן בתמודת אווירה, והשתייה כדת, יש הכשר אין הכשר, זה דת. דת זה איך להתנהג, זה כשר, זה לא כשר, עכשיו תגיד יעלה ויבוא, אל תגיד. זה דת. יש רגשי אמונה. אש, הנציב, ממנו אש דת למו. הדת היא ניזונה מן האש. סדרים, סדרי דת, ונימוסים, סדרי התנהגויות. המסבבים גם הם המון מעשים כבירים בכוח איתן בחיי גוי ואדם. הדת היא לא רק כנוסה בבתי תפילה ובבתי דת, היא פועלת על הפוליטיקה הרבה מאוד, בכלכלה ועל הסדרים החברתיים, בסדרי החברה ובמהלכי הפוליטיקה. מקים המדינות, מפיל המדינות, עושה מלחמות, מלחמות דת בגרמניה, קתולים, פרוטסטנטים, 8 מיליון הרוגים. ובאירלנד, זה נמשך הרבה זמן. מלחמות, ומי שולט, מדינה קתולית, מדינה פרוטסטנטית, מדינה מוסלמית. אז המוסלמים רצו לכבוש את כל אירופה, המכונה ג'יהאד. העולם מתחלק לשני חלקים, דר אל חרב ודר אל איסלאם, או החרב או האיסלאם. כבשו חצי ספרד, דרום ספרד מוסלמית, צפון ספרד נוצרית, רמב״ם דרום ספרד, רמב״ן צפון ספרד. אז מה? כלום. לכן הרמב״ם לא ידע לטינית, הרמב״ן ידע. אז מה? כלום. כבשו בשם הדת, זה לא רק בכנסייה, זה משפיע הרבה. ממליכים מלאכים, מורידים מלאכים, סדרי חברה, זה הכמורה, הם חשובים, הם קובעים, אתה דלת העם, שתוק אידיוט, תקשיב מה שהם אומרים לך. והכמרים מדברים לא רק על ענייני דת, גם עניינים אחרים. צריך לתת לעניים, לא לתת לעניים, וכן הלאה. השפעה עצומה. כן? ורבקו, דת ומדינה, הם צריכים להיות ביחד. או שזה, פה אני מבין גם שאתה, למשל... הוא לא אומר שהם צריכים. כל מה שהוא אומר פה, הוא מתאר מה שקורה. האם צריך הפרדה דת ומדינה? זו שאלה טובה, אבל לא בארץ ישראל. האם באמריקה צריך הפרדה דת ומדינה? יכול להיות. יכול להיות שערבוב הדת במדינה גורמת נזקים. וצריך שהמדינה תשאיר את הדת בתור עניין פרטי. אז כל מדינות המערב יש הפרדה דת ומדינה. המדינה המודרנית היחידה בעולם שאין, זה מדינת ישראל. הנה חינמי, אנחנו שונים.
אבל פה הוא לא דן מה שצריך להיות. מה, זה צריך להיות שיהרגו 8 מיליון אנשים? ודאי שלא התכוונתי לומר שזה מה שצריך, אלא זה מה שיש. שמי אומר? לא, הוא לא, בינתיים הוא לא אומר מה צריך להיות. בינתיים הוא רק מתאר מה שקורה. זה עובדה, זה קורה. זה לימוד היסטוריה. מה קורה בהיסטוריה. הוא לא אומר מה צריך להיות. גם לכל אורך הספר הזה, המאמר הזה, הוא לא אומר מה צריך להיות. אבל מתוך הניתוחים אני מבין מה צריך להיות. קודם הוא דיבר למשל שזה תחתונים למעלה, עליונים למטה, אז אני מבין שזה לא המצב האידיאלי. המון מעשים כבירים בכוח איתן, בחיי גוי ואדם, בסדר חברה, מניח הפוליטיקה, רוקמים ואורגים בסתר ובגלוי, עלילות, עלילות הכוונה, תופעות היסטוריות נוראות לאין חקר ברוח האדם ובמהות תוארי חייו. כלומר, אל תחשוב שהרעיון האלוקי הוא רק עוסק באלוקים. הוא מקרין על כל החברה. לטוב או לרע, זהו, זו השאלה שלך. אם הוא טוב, הוא משפיע לטוב. אם הוא לא טוב, הוא משפיע לרע. עמוד קכ"ד, ייסורים ומרקים. כל סיבוכי הדעות שבבני אדם, וכל הסתירות הפנימיות שכל יחיד סובל בדעותיו, באים רק מפני הערפילים המצויים במחשבה על דבר המושג האלוקי, שהוא ים של אין לו סוף. כל בלבולי המוח של כל המין האנושי זה בגלל שלא מבינים מילה אחת, אלוהים. ולכן, פסקה הבאה, תמיד צריך לזכר את המחשבה. וכל זמן שזה לא נעשה, אז יש איסורים, כמובן. אז יש מאמר עמוק, דעת אלוקים, שמסביר מי זה אלוהים. וכתוצאה מאמר עמוק, שני, עבודת אלוהים. איך עובדים אלוהים? יצא אתמול עקבי הצון חלק ג', עקבי הצון חלק א', זה כל המאמרים הפשוטים, מאמר הדור, מחשבות, הפחד, דרישת השם, השמחה, עונג ושמחה. זה המאמרים הפשוטים שמסבירים לדתיים, זה אנחנו דתיים, מה זה הדור הצעיר. גם זה צריך ללמוד, אבל כרך אחד. אחר כך יש מאמר דת אלוקים, איך מסבירים לדור הצעיר ולחילוניים מי זה אלוהים. כרך שלם. ואחר כך עבודת אלוהים, איך מסבירים מה זה מצוות וכו'. זה לא דבר על רגל אחת. הרב כן, הבן שלי כן, החליטו לו כי המצוות כן, אז מה להגיד לו? והוא חושב שאפשר במשפט אחד, מה שהרב קוק כתב מאמר דת אלוקים, שבקושי מבינים מה הוא אומר,
וגם זה בנוי על מאמר דעת אלוקים, על אמונה בשם. הבן שלי הוא כבר לא מאמין בשם, מה לומר לו? אבל אתה ככה חושב שאפשר. זה הבדיחה, כן. שוט אס-אמס, הרב. יש שאלה שמטרידה אותי זמן רב. פניתי להרבה אנשים, לא עזרו לי. אולי תוכל לעזור לי. יש אלוהים? תשובה, כן. תודה רבה. עזרת לי מאוד. אז יכול להיות אדם שהוא כזה? אז עושים לו חסד בצורה כזאת. למה לא? אבל יש אנשים, זה לא מספיק. אז על מה דיברנו? אז האידאה האלוקית היא פועלת, היא מעצבת את הכל. היא מעצבת את הפוליטיקה. אבל הפוליטיקה, אמרת, זה האידאה הלאומית. נכון. האידאה האלוקית היא בונה את האידאה הלאומית. אבל לפעמים, אמרת קודם, זה הפוך. לפעמים, עזוב את הלפעמים, עכשיו מדברים. הלא לפעמים. הקתולים הם עצלנים. הפרוטסטנטים הם חרוצים. זה דת כזאת. קתוליות זה דת עצלנית. פרוטסטנטיות זה דת חרוצה. אז תראה, מה זה האירופאים, הקתולים, ומה זה האמריקאים, ומה זה הגרמנים, ומה זה האנגלים. תראה, בקנדה, אותה מדינה, מה קורה במונטריאל של הקתולים, ומה קורה בטורונטו של הפרוטסטנטים. אלה בטלנים ואלה חרוצים. צרפתים עצלנים, קבק. דגול ביקר, אמר, יחי הקבק החופשי. אם הקבק יהיה חופשי, הוא יקרוס כלכלית אחרי 5 דקות. והאנגלים והאמריקאים הם חרוצים, גם הגרמנים, גם האנגלים. צרפתים, בלגניסטים, וגם איטליקים, וגם ספרדים. הספרדים כבשו את דרום אמריקה. לקחו משם מיליארדים מיליארדים של זהב. ומה עשו מזה? כלום. ספרד התנוונה. האנגלים הגיעו לצפון אמריקה. לא מצאו זהב. מצאו שטחים ריקים. עבדו, עבדו קשה. בנו את אמריקה. אז אתה רואה, כי זה דת עצלנית. לא אמרתי שכל הקתולים עצלנים, לא אמרתי זה. זה באופן כללי. פרוטסטנטים בנויים על זה שאדם צריך לעמול קשה. קתולים וזה. הצד השווה שבהם, כמו שאומר בישיבות, זה טריפה, זה נבלה, זה אנטישמי. זה אנטישמי. הגרמנים, פרוטסטנטים, אנטישמים. אבל הם מסודרים, חרוצים, שואה. מסודר, ברישות. מה שהקתולים לא הצליחו לעשות דברים כאלה. אז ודאי שזה משפיע. הערבים, יש להם דת כזאת, בטלנית, הם בטלנים, הם בטלנים, זה משהו שאפשר לתאר, בטלנים.
כי זה המתקלמים, השריעה, האללה, הוא מסדר את הכל. מה? נכון, כי יש זרמים שונים באסלאם. אתה חושב שיש רק סוג אחד? יש שם הרבי מגור, הרבי מחב"ד, הגאון מווילנה, יש הרבה. אני לא מכיר, הרמב"ם מביא מורה נבוכים. המועתזל והשריעה והמותקלמין, יש הרבה זרמים באסלאם. שיעים, סונים, הורגים אחד את השני מהבוקר עד הערב. בשנאה שאי אפשר לתאר. רוצחים אחד את השני בלי סוף. הסונים והשיעים. הסונים אומרים, יש תורה שבעל פה. דומה גמרא וזה. להסביר את הקוראן. השיעים אומרים לא. מי שמסביר את הקוראן זה מוחמד. רק הוא, או בנו, אין לו בן, בת, פטימה, נכד, טה-טה-טה-טה-טה, שרשרת. ומי שהוא הצאצא של מוחמד, הוא היחיד שיש לו סמכות לפרש ולחדש. זה כמו חסידים, להבדיל. והאלה, השיעים, הסונים כמו מסנגדים. מה זה משנה? מה זה משנה הבן של הרבי, לא בן של הרבי? אם הוא תלמיד חכם, הוא תלמיד חכם, לא תלמיד חכם. שלום. מה זה, אז מה, מה? הוא בן שק, בן של קדושים. זה הסונים. אז השיעים קדושים. אלא הבעיה היא שהאימאם השלוש עשרה הוא מת בלי ילדים. איי, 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 איי. אז מה הם אמרו? הוא לא מת. אנא לא לעשות השוואות בין קדושה ותומה. הוא לא מת. הוא נמצא באיזשהו מקום, הוא לא מת. זה לא יכול להיות. האימאם השלישי, הוא לא מת. השלוש עשרה. והוא יחזור, האימאם השלוש עשרה. אז האיראנים מטורפים לגמרי. כל הערבים, הערבים מטורפים, הם מטורפים לגמרי. אם נמסור את הנפש במלחמה, יחזור האימאם השלוש עשרה. נזרוק פצצה גרעינית, גם אם נחטוף 20 ויהרסו את כל איראן, זה לא משנה. בזכות זאת, יחזור האימאם השלוש עשרה, והוא יציל את העולם. נכון זה ככה? אם אני אומר. זה מטורפים לגמרי. אז מה? אז כלום. אנחנו נמשיך לבנות את ארצנו. אז זה לא זרם אחד באסלאם. זה 1,300,000,000 אנשים. הסורים הם כופרים. הלאווים. אלאווים. הם כופרים. זה לא כל הערבים אותו דבר. ערבים חברון. ערבים עזה. זה לא אותם ערבים. זה סוג אחר לגמרי. ערבים יהודה ושומרון. ערבים עזה. אם יעלה על הדעת להקים מדינה פלסטינאית, הם יהרגו אחד את השני ויחסו את המדינה הפלסטינאית. אז היה אחד, שכחתי שמו, אלוף בצהל, ימני, שאמר לעשות את זה. איך קראו לו? שכחתי את השם. תקים מדינה פלסטינאית, חבל לכל המריבות. תקים להם מדינה, הם יחגו אחד את השני מהבוקר עד הערב, ואחר כך נתיישב. כמובן, זה לא הפתרון. אבל זה נכון. מה? למה לא? כאילו יחגו את אחד השני. תודיע להם. אני ממנה אותך. אני לא... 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 אני
אני גם מבין את זה שאם באמת יהיה להם מדינה, יאגו אחד לשני. נכון. אז מה אנחנו נשאר בשקט, או יהיה לנו בעיות? יאשים אותנו. אתה רואה שבלבנון, סברה ושתילה, הערבים האלה הרגו, הערבים האלה, מי אשם? אנחנו. הערבים מרגיעים את עצמם בזה שהם בכל דבר מאשימים אותנו. אתה לא מכיר? כן, כן. כל דבר אנחנו אשימים. כן, מה הוא רוצה לומר? מי אמר שהדת השפיעה על האומה, אולי האופי של האומה, העצלנים, קיבלו דת עצלנית. נכון. גם זה נכון. זה מורכב. האם בגלל שהם עצלנים קיבלו דת עצלנית, או בגלל שהדת היא עצלנית, נעשו עצלנים? האם העם עושה את ההיסטוריה שלו, או ההיסטוריה עושה את העם? מהי נפקא מינה? שני עמים באותו מצב היסטורי יגיבו בצורה אחרת. זה נכון וזה נכון. הכי נכון שהעם הוא עושה את ההיסטוריה. הנה דוגמה. מלחמת העולם השנייה, יש מחסור באנרגיה וחשמל. אמרו האנגלים, אין מספיק חשמל. כל אחד ידליק חשמל שעה ביום. אז יהיה לכולם. אנגלים, ממושמעים, אזרחים, חוש אזרחי, מפותח. ככה עשו. צרפת, אמרו לצרפתים אותו דבר. צרפתים אין להם חוש אזרחי. מה אכפת לו? שאחרים, אני, אם אני אדליק, שלוש שעות, זה יהיה וזה, זה וזה וזה, קרס. לא ממושמעים, בטלנים. אנגלים מסודרים. אז זה אותו מצב היסטורי, עם תגובה שונה. העם עושה את ההיסטוריה, יסעות עושה את העם. וויכוחים במה שנקרא פילוסופיה של היסטוריה. היסטוריוזופיה. Huius regio, huius religio, בלטינית. לפי huius, לפי regio, המלך, האזור, huius religio, הדת. הדת היא פרי של האזור. לפעמים זה גם משפיע על היהודים. הפולנים הם כאלה נוצרים אדוקים, וגם היהודים בפולניה, החסידות, אז ביידיש וי זו אסט קריסטלסט, זו זה בגרמנית, הזוי אס יודלט. כמו שזה קריסט הזה מתנצר, ככה זה מתייהד. מושפעים. איפה שהגויים אתאיסטים? היהודים אתאיסטים. אתאיסטים יהודים. לא אתאיסטים גויים. כמו שאבא אחד אמר לבן שלו, אתאיסט, אתה הלכת להרצאה לשמוע כומר? אתה מטורף לגמרי? אתה יודע שהם אומרים שיש שלושה אלים? ואנחנו אומרים שיש רק אחד, ואנחנו לא מאמינים בו. אבל באחד לא מאמינים. האתאיסט שם הוא לא מאמין בשלוש. זה מה אתאיסט מחר? מה זה? האתאיסט יהודי. אז בוודאי שזה מורכב. אם כן, נסיים את הפסקה. עלילות נוראות לאין חקר ברוח אדם, מהות תוארי חייו. הידי אלוקית יש לה השפעה כבירה, אדירה. אלה הם שלבי התנועה. תנועה מלמעלה למטה,
מן האלוקי ללאומי, לצד ההשתלמות של הרעיון האלוקי והתבררותו ומעוף ההתנסות אל החיים המלאים בלשד מקוריותם בהווה ובנצח. הרעיון האלוקי הולך ומתפשט ומתברר ומסתבר ומתנקה, כי הוא, יש בו עיוותים וכולו, לאט לאט הוא פועל הידי האלוקי. הכנה יש אצל כולם, אבל יכול להיות מעוות ומבולבל וילדותי ומסולב ופרוטסטנטי וקתולי ואצל המוסלמים כל מיני סוגים. לאט לאט הולך, מתברר, מזדקר וכן הלאה. מהלכים עמוקים שהאידאה האלוקית מפלסת דרכה בחיים. טוב, עד כאן בחסדי השם. Thank you.